היי בנות, שאלתם אותי איך אני עושה קישוטים בדיפ ג'ל. אז חשבתי לצלם סרטון שאני התחלתי כבר את הדיפ ג'ל ושמתי את הסטפ 1 על הציפורניים של הלקוחה. כמובן שזה דאוי כי זה שכבה אחת. ומה שאני עושה זה כזה דבר. קודם כל אני אראה לכם את הצבעים שהשתמשתי בהם. השתמשתי בסגול חציל החדש הזה, זה מהקולקציה החדשה, והשתמשתי בגוון האפור הזה לקישוטים, למה שאני רוצה בעצם ללכת ולקשט. אז ניטרלתי ללקוחה את הדיפ ג'ל, את הסטפ 1, עכשיו אני הולכת לשייף ולעצב צורה, ואז לשים את השכבה השנייה בעצם, שזה ייתן לי את הצבע הכה הזה, ואז אני מתחילה לקשט. זאת אומרת, את הקישוט אני לא חייבת להכניס אותו בפנים, אני גם יכולה לעשות אותו מעל. אז כבר אנחנו מתחילות. ואני מתחילה למרוח את השכבה השנייה. זה אחד הגוונים החדשים בקולקציה. לעשות בקישוט הזה זה לעבוד עם כל הגוונים האלו. אז אני שמה קודם כל את השכבה השנייה. וכשהיא רטובה, זאת אומרת, לא הכנסתי את היד למכונה, אז אני מתחילה בקישוט. כמו שאתן רואות, זה נורא דק הצבע, כי זה בדיפ ג'ל, אז אני לא צריכה לשים פה שכבה מאוד עבה. ועל השכבה הרטובה הזאת, אני מתחילה לעשות את הקישוט. אז אתן יכולות לראות את כל הצבעים שאני הולכת לעבוד איתם. זה אפור בהיר, לבן, בורדו וטורקיז וגם כתום. אני עובדת עם המכחול הזה, שנקרא G1. ואני מתחילה לעשות לסוג של אבסטרקט וקישוט. אז אני לוקחת קצת מהלבן.